כך, שפת הבאה ותסנו. אז מרן כותב, שלוש דעות, מה זה נקרא פת הבאה וכסנין. פת הבאה וכסנין, מברכים עליה בורא מיני מזונות, ומעין שלוש. ומה זה נקרא פת הבאה וכסנין? שלוש. אז מרן בבית יוסף שם מביא מחלוקת ראשונים. שלוש דעות בראשונים, מה נקרא פת הבאה וכסנין. דעה ראשונה, פת הבאה וכסנין זה פת שהיא לשו אותה כרדן. הרמב״ם, פת שלשו אותה עם מיני תבלין, עם דבש, שמן וסוכר, וטעם השמן והסוכר, אז הוא ניכר בעיסה, גם אם זה לא הרוב. אם ניכר קצת טעם, אז זה בורא מיני מזונות. זה פת הבאה. אם לדעת מרן, אם ניכר, אז זה כבר נקרא פת הבאה וכסנין, ומברכים על זה בורא מיני מזונות. בא הרמב"ם וכתב, דווקא שניכר הרבה. דווקא שניכר הרבה. לא, זה לא הפוך. לשיטתם, גם אם הלחם שמת בו קצת מתוק, עדיין מברכים על זה המוציא לחם מן הארץ וברכת המזון. זה לשיטת הרמה, ולכן במאפיות שמוכרים לחמניות חצי מתוק, אז לפי הספרדים זה לא טוב. הספרדים זה מזלות, זה הכי טוב. כי זה קצת מתוק. בגלל זה עושים. לא, עזוב, עכשיו אנחנו לא דנים לה. אבל זה גם בעיה. דרך אגב, אתה לוקח סמל, זה בעיה, כשאתה לא יודע מה אתה אוכל מזונות. המוציא. כי אתה אוכל יותר? בטח. כמה יש לחמניה? אה? מה המשקל של לחמניה? לא פחות מ-100 גרם. נו, אז שתי לחמניות. אתה אוכל שתי לחמניות, זה כיום צרוזה. למה? 160? 216? כי מ-160 עד 210, אז לא לאכול. ובפרט אם נאמר, שהשיעורים, אבל אני צריך להצטרף, אפשר שהשיעורים יתקטנו. אז אם נגיד... אני לא יודע אם אפשר לצמצם, אם אפשר להגיד לך במדויק, כיוון שיש מחלוקת, מה נקרא קביעות צעודה? האם קביעות צעודה זה 3 קבצים או 4 קבצים? מחלוקת. עכשיו, אם נאמר ששיעור של קביעות צעודה זה 3 קבצים, 3 קבצים, 54 כפול 3, 162. זה כבר 162. 160 גרם, זה כבר צריך לברך ברכת המזון. או שנאמר שקביעות צעודה זה 4 קבצים. אז 4 קבצים זה 216 גרם. 10. אז נמצא שזה מחלוקת. אז מי שאוכל שתי לחמניות מזונות, במקרה שבאמת הן מזונות, תכף אני אגיד גם למה, אז אם אתה אוכל שתי לחמניות, קרוב לוודאי, אלא אם כן תשקול, תראה שזה באמת... נראה שעל פי שתי הדרך אתה עובר. אתה, כן, ודאי שאתה צריך לברך, ליטול ידיים, לברך המוציא. אלא אם כן, תאכל רק לחמניה אחת. צדיק אוכל לסוף אנשים. תדע, אני אוכל רק אחד וזהו. אבל אם אתה אוכל שתי לחמניות, אז תדע, תאכל כבר שתי לחמניות ורבע. ובבירור, טול ידיים ותברך המוציא. אני מודה שהוא הולך לאכול שתי לחמניות יותר מדי? כן, ודאי. ודאי. רגיל כמו לחם. מה? רגיל כמו לחם. כן. יש שם גם פרס. אין פה תושב הדקות. אני לא יודע אם הוא יכול לאכול את זה תוך שבע דקות. מה? למה לא יצטרך? יכול? למה? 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 למ
נכון, סטנדרט לא... לא בדקתי את זה, אני צריך לבדוק את זה. אני צריך, אם הוא צריך לאכול את זה תוך כדי אכילת פרס. כל המתיים? לא, אתה יש פרס אחר. מתיים זה לא מתיים איש. זה... מתיים זה לא מתיים. זה באמת זה מסתר לנו. הנה, אתה נבדוק. בכל אופן, מה שמצוי, יש פעמים שמביאים לחמניות, וכתוב על הלחמניות, נילוש במפרות. על זהו, וזה כביכול חותמת שזה מזונות. זה מכשלה שמכשילים הרבה אנשים. השלחמניות האלה הן לא מזונות. למה? לא, אתה צריך לכתוב מזונות לדעת מי. לא, אבל זה לא מזונות. לדעת הקונדטורי, מה זה מזונות? לא יודע, במקרה הטוב רק כך שנתת ביס, אתה מבין אם זה ככה או ככה. תטען קצת. וגם זה לא תמיד. אתה יכול לטעון קצת. תדע, אין דבר כזה. והרבה פעמים, אני אומר לך מה שאני יודע, הרבה פעמים מביאים לחמניות, עם מדבקה, שאת חותמת בדץ, כתוב על זה ברכתו מזונות, אתה טועם, אתה לא רואה שום מתיקות. שום מתיקות. נילוש במי פירות. תודה רבה. נילשת את זה במי פירות. וכמה השיעור של הקמח והמים כנגד זה שמת? נילוש במי פירות, זה לא עושה אותו ברכתו מזונות. עם הכמות קטנה, אז מורגש הטעם של המתוק בעיסה, אז אני מסכים, נילוש במי פירות. יש את הבעיה הזו גם בפיצה, שאולה. גם לגבי הפיצות. רק שלגבי הפיצות הבעיה היא יותר קשה כי בלחמנייה עוד אתה יכול לבדוק ולהרגיש אם זה מתוק או לא בפיצה אתה לא יכול לדעת בגלל שהעיסה היא דבוקה יחד עם הגבינה הצהובה אתה לא יכול לדעת אם זה המוציא או שזה מזונות אבל זה אין לי שנייה שזה מלוש בחלב זה מסמן, שם חלב זה לא עושה אותו מזונות שוב, אתה עושה מזונות אם אתה תרגיש את הטעם לא, אין מתיקוש אין שום מתיקות, זה הולכים המוציא. פשוט זה ברור. פשוט שיקח מהשוליים של הפיצה, המוציא, לברך, ואז יאכל את הפיצה. אם אתה יודע שאין טעם בעיסה של הפיצה, אין טעם מתוק, אז גם אם הוא יגיד לך שם זה שאופל, הוא יגיד לך, כן, אני עירבתי פה חלב, זה לא משנה. יש כאלה שגם בלחם של שבת, אז הם שמים איזה חצי כף סוכר. אז מה? שם יותר, אתה חייב, אתה חייב. שמים, תשים 10 כפות. זה לא מתוק בכלל. וזה לא מתוק. אז מה, אבל שמים לך זה קפס, שמים סוכר, שמים שמן. אז מה אם שמים שמן וסוכר? אם יש טעם עיסה וזה לא טעם מתוק? פעם שמעתי על חלב, שאם זה נילוש בחלב, לא בכל זה. בלי קשר לפיקוס. אתה צריך שיהיה טעם. זה מה שהוא אומר. הטעם הוא המשתוק. שלום בחי. לא פרחס. שיעור לאלו נשמת שלום ברחם, בבית חדר. שפוח השיעור תנחם בגני הזאת. אז זה צריך לשים לב. הלחמניות האלו, אני לא יודע לפי האשכנזים, על מה הם סומכים ואומרים שמוכים על זה מזונות. הרי להפוך, לשיטתם זה המוציא. לפי מה שהרמה כותב, שאפילו אם זה קצת מתוק מברכים המוציא, אלא אם כן זה מתוק הרבה, אז להפך, אז לפי הספרדים אם זה קצת מתוק, מזונות. ולפי האשכנזים אם זה קצת מתוק, זה עדיין המוציא. והם, מי שמביא את החותמות האלה, זה האשכנזים, והם מביאים וכותבים מזונות מזונות, ואתה רואה שגם לפי הספרדים זה לא מזונות, זה המוציא. זה חושב כתוב מזוינס. כן, אני גם חושב, בפרט... שמי שאוכל את הלחמניות האלה, גם אם אתה אוכל מזונות, גם אם זה ודאי מתוק, אם אתה קובע על זה סעודה, אז אתה צריך לברך על זה המוציא בברכת המזון. ומה זה נקרא קביעות סעודה? או אם תוכל שתי לחמניות, זה קרוב לוודאי, כמו שאמרנו מקודם, זה קרוב לוודאי שזה קביעות סעודה, נטילת ידיים, מברך על נטילת ידיים, המוציא לחם מן הארץ, וברכת המזון. מה יהיה אדם? הוא לא חשב לאכול שתי לחמניות. חשב לאכול לחמניה אחת. אמר, אני מסתפק במעט, המאכל יתברך במעי. אבל עם האוכל בא התאבון, והוא אכל את הלחמניה האחת, ואמר, טוב שיהיה אחד כנגד זכור, השנייה כנגד שמור. רוצה לאכול את זה. מה עדין? צריך לברך. המוציא לחם מן הארץ על הלחמניה השנייה, לא, ניתן ידיים לאכול את השנייה צריך? ניתן ידיים כן. או לא. אז השאלה היא, אם הוא הולך לאכול עוד שיעור קביעות סעודה,
או לא, זה יהיה תלוי בזה. אם אתה שואל אותו רגע... 160 גרם חוץ מהלחמניות שלנו. כמה אתה עוד הולך לאכול? אתה הולך לאכול עוד שתי לחמניות? או שאתה הולך לאכול רק בשביל שישלים לך ל-216 גרם? אם אתה הולך להשלים רק לשיעור הראשון, אז לא צריך. כי עכשיו... לא נטילה וגם... לא, לא צריך. רק בשעת המזון. לא צריך. אבל יזיק אם יעשה? אתה רוצה ליטול ידיים בלי לברך, בבקשה. אבל אנחנו באים לדון, אם הוא יברך המוציא לחם מן הארץ על הלחמנייה השנייה, או לא. לא יברך על הלחמנייה השנייה, ולא יברך על נטילת ידיים. אז השאלה היא אם זה יזיק, אם... לא צריך. עכשיו אני אקום איתו לדיים, צריך. הברכה תמיד תמיד לבית. באמצע הארוחה של המוציא. אני לא זוכר מה זה מה זה. נתתי ידיים של שירותים. נתתי ידיים של שירותים. צריך לתילה גם של המוציא. בשביל לחזור לכל המוציא. לא, בסדר. שקחתי, זה טעים. הפעם הראשונה תופסת לפעם השנייה, אין הפסק כזה, זה לא נחשב הפסק או משהו כזה. לא, התפילה של היציאה משירותים, לא שלוש לפה, שלוש לפה. לא, לעשות שלוש לפה, לא, אני יודע, זה אני אומר, אתה עושה שירותים עם הידיים ככה מנסות לברז. זה מספיק שנמשיך לאכול? ומה הדין אם אדם רוצה לאכול פת רבה בכסנין בתוך הסעודה? עכשיו, אז אנחנו למדנו שיש מחלוקת מה נקרא פת רבה בכסנין. יש אומרים שפת רבה בכסנין זה הלחמניות המתוקות האלה, שנשים אותן. יש אומרים שזה העיסה שהיא ממולאת. ממלאים שם את העיסה. אפילו תעשה בצק של לחם, אבל תמלא אותו מבפנים בגוזים ושקדים וסוכרים למיניהם. זה פת הבאה בכסנין. זה לא בעל בשר. למה? אבל בשר משל... שלושת הדברים להלכה. אבל בשר משל, עליה נוציא. זה העניין אחר. זאת אומרת, תורתי... אני עברתי בכוונה אגוזים ושקדים. אגוזים ושקדים, שאז אדם לא רגיל לקבוע על זה סעודה. אז גם אם אתה עושה בצק של לחם, שהבצק מצד עצמו הוא לא מתוק, אבל כיוון שאתה עושה את זה עם אגוזים ושקדים, אז אנשים לא רגילים לקבוע על זה סעודה. אז לא רגילים לגמור סעודה, מברכים על זה מזונות. מה זה, מה אתה ממולא? זה הדבר השנייה. זה דווקא בממולא אגוזים ושקדים. אבל אם אתה עושה בצק רגיל, שם בפנים פיצה טונה, שם בפנים רסק, מורח טונה ומגלגל, אז בזה אומנם יש מחלוקת אחרונים. האם נקרא לזה פת רבה בכסנין או לא? והבן איש חי באמת כתב, מי ספק, אל תברך על זה. המוציא בברכת המזון, אבל דעת מרן רב עובדיה וחזון עובדיה וגם בהלכות עולם בפרשת פנחס, שאם הבצק ממולא בדברים שמלפתים את הפת, מברכים על זה, המוציא ונטילת ידיים, לא צריך לקבוע על זה סעודה. לפה זה טובה. כל העניין בלפה, אז יש לך לפה לבד, כשזה נאפה זה היה אפור, יש על זה שם של לחם רגיל, ואתה אחר כך מוסיף על זה... צריך להפות ביחד, כאילו. פלאפל. כל דבר שממולא, אז מה, אם זה ממולא, אז כבר זהו, פקע ממנו שם של לחם? פסנביץ'. אני מסתכל בשעת האפייה, יפה. מה? בשעת האפייה. כשהוא יוצא בשעת האפייה, מה הוא? לחם או לא? אבל, האם אני אגיד שהדבר הזה שמלפת את הפת, כמו הבשר, ואלה הדברים שמלפתים בהם את הפת, כשזה נאפה, אז יוצא מוהל, יוצא איזה שומן, יוצא מהבשר, ומרקח את הלחם, מפריש, אז זה כמו עיסה, שלפני שזה נאפה, אז זה כבר קיבל, ירד מתורת לחם. כי אמרנו שהעיסה שלה שותה עם שמן, אז זה לא, אין על זה שם של לחם, לא מברכים על זה אמוצי. אז אולי גם הלחם הזה, כשזה נאפה, הרי בשעת האפייה, התנור מחמם את הבשר, מחמם את הדברים שהם... נמצאים בתוך העיסה, וזה מפריש כמו נוזל כזה לתוך העיסה. אולי, שזה נאפה יחד, אני מדבר. אז אולי נגיד שזה ירד ממנו תואר של דין לחם. לכן, זה המחלוקת האחרונים, וכמו שאמרתי, הבן איש חי באמת החמיר בזה,
אבל הרב עובדיה כתב שמברכים על זה המוציא וברכת המזון. לכן, הפיצה טונה הזאת, מברכים עליה המוציא, לא צריך לקבוע על זה סעודה לאכול דווקא 216 גרם. אדם שיודע שהוא אוכל 54 גרם, אז מברך על נטילת ידיים והמוציא לחם מן הארץ וברכת המזון. כל נטילת ידיים שמברכים על נטילת ידיים, זה רק אם אדם אוכל 54 גרם, קבצה. אבל אם הוא אוכל פחות מ-54 גרם, לא מברכים על נטילת ידיים. לכן, אדם שאוכל פרוסה אחת של לחם, ופרוסה אחת של לחם, אין קבצה. יש קצת יותר מכזית. יש 35 גרם בערך. בפרוסה רגילה של לחם פרוס. פרוסה רגילה מהאמצע של לחם פרוס, בערך 35 גרם. לא יותר מ-40 גרם. אבל אין בזה 54-56 גרם, אין בזה. אז אם אדם אוכל רק פרוסה אחת של לחם פרוס, לא מברך על נטילת ידיים. נטילת ידיים צריך לעשות. נטילת ידיים והמוציא צריך לעשות. אבל בברכת המזון גם. כי זה לא קשור לדווקא קבצה. על פרוסה אחת צריך לברך ברכת המזון. כיוון שברכת המזון מברכים גם על כזית, ולאו דווקא לא רק על קבצה, לכן מברך ברכת המזון. אמנם, ברכת המזון שמברכים על פרוסה של כזית, זה מדרבנן, זה לא מדאורייתא. בגלל שהתורה אמרה ואכלת ושבעת, וחכמים שיערו כמה זה כדי שביעה, ברגיל, לפחות אם יאכל קבצה. אבל אם אוכל פחות, זה דרבנן. אז אמנם חייב לברך, אבל מדרבנן. נפקמינה יהיה במקרה שהוא מסופק אם הוא ברך או לא. אם ברך, אם מסופק אם ברך ברכת המזון או לא, אז כאן, בדרך כלל, אנחנו אומרים ברכת המזון דאורייתא. אם ברכת המזון דאורייתא, בן אדם שמסופק אם הוא ברך ברכת המזון או לא, אז הוא צריך לחזור ולברך ברכת המזון, בגלל שברכת המזון זה דאורייתא. כל הברכות כולן, מרן כותב, כל הברכות כולן, זה רבנן. ולכן אם ספק לו אם ברך או לא, לא חוזר. הוא לא יודע אם הוא ברך אשר יצר או לא. אם יכול ללכת להתפנות, יעשה עוד פעם, טוב, אז יברך אחד, שתיים שזה יברך אחד בשביל שתי הפעמים. אבל לא, לא צריך להתפנות עוד הפעם. והוא לא יודע, ברכתי או לא ברכתי, לא מברך, לא חוזר לברך עוד הפעם. זהו, ספק ברכות להקל. זה דרבנן, כל החיוב לברך זה דרבנן. אבל אם ברכת המזון אתה מסופק אם ברכת או לא, כאן זה דאורייתא, זה לא דרבנן. מה תגיד, ספק ברכות להקל, אבל מה עם המצווה, ספק דאורייתא? אז כאן תצטרך לחזור לברך עד בוני ירושלים. כי ברכה רביעית זה דרבנן. ברכת הטוב והמטיב, האל אבינו מלכנו אדירנו, הוא היטיב לנו, הוא נטיב לנו, זה דרבנן. שלוש ברכות דאורייתא. אז מברך עד בוני ירושלים, אומר אמן בשקט, וזהו, יגיד הרחמן אם הוא רוצה, זה לא מזיק. טוב להגיד הרחמן, בגלל שהרמב"ן כותב, כל פעם שאנחנו עושים מצווה מהתורה, אז יש זמן שעת רצון. אדם עושה מצווה, זה שעת רצון. לא שאנחנו עושים את המצווה כסגולה. המצוות הן לא סגולות. המצוות צריכים לעשות אותן. כי ככה השם ציווה. רק אומרים לך, תשמע, אתה עושה מצווה, אתה עושה את רצון השם. אז מלך שאתה עושה את הרצון שלו, אתה אומר לו, אני צריך קצת משהו, לא הרבה, ככה רק 18-19 הרחמן אני צריך. אם לא קשה לך, שלח לי, אתה יודע את הכתובת, אם לא אני אשלח לך בקשה במייל, תביא לי את הכל לשם. אז שעת רצון, אדם עושה מצווה, תבקש את מה שזה, בשביל זה אנחנו אומרים הרחמן. כי זה אדם ידע כמה הרחמן הזה חשוב. אדם אומר, מברך את הברכה, טק, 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 ברחמן, מתחיל להסתובב. אתה עכשיו מקבל ברכות, ודווקא בזה אתה מסתובב, זה זמן עכשיו לסיבובים, זה לא זמן לטיולים. שב, תגיד הרחמן, תגיד זה, אתה מוריד עליך שפע מהשמיים. אבל בכל אופן, זה לגבי הברכה, זה לגבי ברכת המזון. מה אם בן אדם יאכל הרבה מספיק עם מלוכים? הוא כבר פתאום צריך להגיד ברכה, פתאום הוא צריך להגיד המוסי? אז, עוד הפעם, אז אם הוא אכל הרבה קרקרים, עושה חשבון, תראה, באמת, בשיעור שאכלתי יש 216 גרם. יברך המוציא לחם מן הארץ, יברך ברכת המזון. המוציא לחם מן הארץ, אמרנו, יברך רק אם הוא יודע שהוא הולך לאכול עכשיו עוד ככה וכעוד שיעור של 216 גרם.
למשל, היה לפניו בורקס. לא, לא בורקס. בורקס. גם אותו הדבר. כיוון שגם כל פת הבאה בכסנין, כל פת הבאה בכסנין, שאדם מברך עליו. כל אנחנו אולי... אוכל ביסטי, אוכל ביסטי, אוכל ביסטי. לא, לא, לא. אתה גנבת לי את מה ש... בדיוק חשבתי על ביסטי. ביסטי אין עליו בכלל צורה של לחם. אין עליו בכלל שום. גם אם תאכל קילו ביסטי, לא תברך עליו. הרוגיה, אלה מציות, אלה נקראים, אלה כמו מצות. מצות עושים... לא, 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 אין לחמים כאלה קטנים, אין לחמניות כאלה קטנות שעושים? יש, יש. עושים, היום עושים הכל. היום אין קושיות. היום, ברוך השם, גלוי וידוע לפני כיסא כבודות, שזה יהיה הדור שמקשים קושיות, אז כבר הוא הכין תרופה למכה. קורא הדורות מראש, אל תקשו קושיות. יש הכל, יש תשובות כבר להכל. אז עכשיו, אדם, אדם אכל בורקס. בורקס אחד, כמה תגיד, זה 50 גרם בערך? כמה יש בבורקס כזה? 50 גרם בערך. 4 בורקסים, 5 בורקסים, לא, לא, 4 בורקסים זה כבר 160 גרם, אתה נכנס לספק. אכל 4 בורקסים, רוצה לאכול עוד 2. אומר, אכל עוד 2, יברך ברכת המזון. אבל המוציא לחם מן הארץ הוא לא יברך. הוא אכל 4 בורקסים, אז תגיד הוא אכל 160 גרם. רוצה לאכול עכשיו עוד 2, לא מברך עליהם כלום. אבל ברכת המזון אני מברך על למפרע. אלא אם כן אתה יודע, אני הולך לאכול עכשיו עוד. לא, אבל אני שאלתי על ביסקוויטים חמים, ביסקוויטים חמים. מה? תסתכל אחר כך לפני הדחוף למיון, לא יודע, מה שיש. אם אתה לא יודע מראש, אל תדע. אם אתה יודע מראש. הוא קנה 300 גרם, הוא הולך לאכול אותם. זה הסעודה שלו עכשיו. אז נטילת ידיים לא מודים... בוודאי, זה דיברנו מקודם. מה רצית? אז זה קטן, 300 גרם. עמי. רציתי לשאול, אם עבר הזמן, הוא בספק אם עבר הזמן או לא. לא בספק אם הוא בירך או לא בירך, ספק אם עבר לו הזמן או לא. הוא שבע עוד. משהו כבר נהיה רעב. הוא שבע, עבר זמן. הוא בספק אם עבר את ה-72 דקות. ברך. הוא שבע עוד. הגמרא פוסקת להלכה... ברכת המזון. הגמרא פוסקת להלכה את שתי הדעות. גם... זה רבי יוחנן וריש לקיש, גם עד כדי שהיא סביעה, עד כדי סביעה. זאת אומרת שזה פחות או יותר אותו הדבר. זה תלוי כמה הוא אכל. אם הוא אכל שתי פרוסות, הוא אכל פרוסה אחת, פרוסה וחצי, יכול להיות שאחרי 72 דקות הוא עוד פעם יהיה רעב. תלוי גם כן בממדים, יש כל אדם עם האופי שלו. יש אדם שהוא נהיה רעב מהר. המעיים אצלו עובדים מהר. יש אדם, אוכל, הוא אוכל קצת, וזה מספיק לו יום שלם. תן לו רק לשתות, זה מספיק לו. לכל אדם עם האופי שלו. חג שאכל על המחיה. על המחיה זה פחות. כמה בדיוק אני לא יודע, בגלל ש... אתה מרגיש עוד צבע, אתה מרגיש עוד צבע מהמחיה. אני מרגיש עוד צבע. מרגיש עוד צבע. אני אגיד לעבר שחצי שעה, כל דבר. כן, אם הוא מרגיש עוד צבע, אכל כמות גדולה, יברך. אבל במים, פעם אביאל אמר לנו, זוכר שאמרת לנו את זה? במים... אדם שלא ברך בורא נפשות זה כמה דקות. כמה דקות זה מתעכל. זוכר שדיברנו על זה פעם בבן איש חי שם בבית בשבת. כמה דקות לא ברך בורא נפשות, אז הוא עלול לפספס את הברכה. כי בכמה דקות זה כבר זהו. כל המים כבר נבלעו ועשו את שלהם. אז כבר שיעור עיכול. שיעור עיכול שבמעם כבר ישנו. זהו, ישנו. כי זה לא מתעכל, היה סכבה. זה לא מתעכל בכלל. היה סכבה, מריש כעס עליה, ועד כמה... כמה דקות, זה מפזר דקות בגוף. לא אומרים את הבצון? היום ראש חודש. עד אין איזה צל שעתיים פעילות. אז יאללה, הנה, בכלל יש לו לחם שם. גם מי שרואי גם רואה את זה. אם רואים זה גם צל, לא? טוב. קיימת את המצווה. כן. לא ברכת. לא ראשונה ולא אחרונה. גם אז מפריח אותי. אם זה מתוק, כדי לברך על מזונות, אתה לא היית מסוגל לאכול עם זה, נגיד דג או משהו כזה. לא תוכל עם עוגיה מתוקה דג, כי זה לא מסתדר. כן, זה נכון. האמת שאת הסברה הזאת, אז הרב משה לוי כתב. הרב משה לוי, עליו השלום, אז הוא כתב שכל הסברה שבלחמניות מתוקות לא מברכים על זה המוציא.
בגלל שאנשים לא רגילים לקבוע על זה סעודה. אבל לחמניות שלנו היום אנחנו עושים, עינינו הרואות, שאנשים כן רגילים לקבוע על זה סעודה. זה הלחמניה שלהם. במקום שהוא יאכל לחמניה מוציא, הוא חס על הזמן שלו, הוא מנצל את הזמן שלו, לא מבזבז אותו לבטלה בכלל, אז הוא לא רוצה לברך ברכת המזון. הוא רוצה לברך מזונות ועל המחיה, במקרה הטוב. אז הוא אומר, טוב, נברך על המזונות ועל המחיה. אבל זה קביעת הסעודה שלו. אז לכן הוא פסק, הוא פרסם את זה לפני הרבה שנים בירחון אור תורה, וחזר על זה עוד פעם בספר ברכת השם, שעל הלחמניות המוציא, אדם שאוכל לחמניה המוציא ובשבילו, לחמניה מזונות, סליחה, ובשבילו זה הקביעות סעודה, אז צריך לברך על זה המוציא. אפילו אם זה מתוק. גם לדעת מרן, כך הוא אומר, גם לדעת מרן. למה? כי זה נקרא קביעות סעודה. אבל רב עובדיה וחזון עובדיה, אז הוא אומר, מה פתאום, איפה שמענו כזה דבר? החכמים אמרו, עיסה מתוקה מברכים עליה מזונות. אלא אם כן תקבע על הסעודה בשיעור קביעות סעודה. בשיעור קביעות סעודה, אז אם תאכל 216 גרם, פחות מזה, מברכים מזונות ועל המחיה. לכן לדעתו, דעת מרן הרב עובדיה, אדם שאוכל לחמנייה מתוקה אחת, כמו שמביאים באזכרות, בתנאי שבאמת היא מתוקה, כמו שדיברנו מקודם, מתוקה, תברך עליה מזונות ועל המחיה. אלא אם כן, תאכל שתי לחמניות. הנה, הוא שם שם שתי לחמניות. אבל זה מזונות, זה המוציא, אין מה להסתפק. אז באופן הזה... לא, זאת יותר מהגרם. נו, אתה שוקל. מונים גרם? כך, הנה, מוביל לך תשקול. נו, בסדר, יש לזה לך כמה דבר. לושי ועשי עוגות, כתוב בפרשת וירא, לושי ועשי עוגות, ונשחי כותב, ועשי זה ראשי תיבות, וצדיק על שולחן יבוא. וצדיק על שולחן יבוא. היום, אתמול למדנו שיש, שבירושלמי כתוב שיש תשלומים לסעודה של ראש חודש. אז אתמול בסעודה של ראש חודש לא היה, לא היה אז. עכשיו זה עדיין הערה של ראש חודש עד חצות, אז יש תשלומים לסעודה של ראש חודש. אז אנחנו כמה דקות ניטול ידיים, ואת הפרשת שבוע נגיד שיהיה דברי תורה בתוך הסעודה. מה?
נראה לי לא היית פה בכלל.